אנחנו דף קוף למדת. נר חנוכה. שורה ולא עיגול. אף פעם שצלחת לא יכול להיות רק בעיגול. הם אומרים שהחנוכיה, חנוכיה טוב שתהיה ישרה. חנוכיה צריכה להיות, יש שם חלק כבר. אבל זה לא יעזור, אנחנו מדברים בעיקר על האורות. אני עדיף לי, אני לא צריך. הוא לא רוצה ספר. חנוכיה היום עושים, בדרך כלל החנוכיות עושים אותן ישרות. קו ישר. יש כאלה שחנוכיה שחצי עיגול. אבל זה לא כל כך כדאי, כי מה שכדאי, לעשות דומה למנורה, כמה שיותר למנורה, גם כדאי שתשימו לב לכוסיות, איך אתם שמים, איזה חנוכיה יש לך, פנחס? כוסיות? מנורה או כוסיות? מנורה, אלה ששמים בארגז בחוץ, שמים כוסיות. כן, ודאי, ודאי. אז ראיתי מישהו שאומר שלשים כמה כוסיות ביחד, כדי שיהיה לזה צורה של נר, אפילו ביום הראשון, שים כוסיות ריקות כדי שיראה לנו מנורה. למה כל המשתברור עשה אלה פה? אני לא מבין למה. כל בית, למטה יש בית כל כך הרבה? לא יודע, זה נשאר עוד מאז שלמדנו. אז נזכור, יש גם עוד בעיה קטנה, חנוכיה עם גב. חנוכיה עם גב. איך תדליק? זה קצת מסבך. אתה לא ראית את החנוכיות של פעם, היה להם גם גב. היו חנוכיות רגולות, חנוכיות גב, חנוכיות מעוצבות, לא קו ישר כדי שזה יראה מודרני. יש כל מיני חנוכיות. אבל זה לא כל כך חם. שעושים מדרגות. כן, יש כל מיני חנוכיות. מצד הדין כולם קשירות, אבל לכתחילה אנחנו עושים חנוכיה ישרה. עד כדי כך שאנחנו שמים אפילו את הכוסיות בחוץ, שזה יראה מנורה, כדי שזה יראה יותר מנורה כמנורת המקדש. לא רק את השמן, אנחנו רוצים כאן גם את מנורת המקדש, וזו נקודה שלא מספיק ברורה מנורת המקדש. יש אומרים שאי אפשר להדליק בלי כלי. אפילו יש דיון אם אתה יכול להדביק את הנרות על החלון, בלי חנוכיה, בלי מנורה. יש טוענים, לא, צריך להדיק את זה, בעיקר הדין אתה יכול להדיק, כי זה לא צריך את המנורה, אנחנו לא מדברים על המנורה, מדברים על הנר. אז בסך הכל, אני ראיתי גם אצל עובדיה גם אומר את זה. לא, אני עבד לי ספר, אני רואה שהספר שלי, שלחנו כאן, לא שלי, אני מסתכל לחפש אותו, רוצה להשתלב. של מה, של חזון עובדיה? כן. וזה לא שם מאחורל? אני חושב שלא, אני חושב שנשאל מה אתה, אני חושב שזה אחר כך. עכשיו השאלה כזאת, למה זה, כמה שאני זוכר נכון לעכשיו, כשאני מדליק בבית, ואני עומד פה, ואני מדליק בחלום, אנשים מבחוץ, אתה מדליק לפי ההדלקה שלך ולא לפי החוץ. הימין שלך ולא הימין שלהם. הימין שלי, וגם במעשה בבתי כנסת, גם עושים ככה. כן, הימין שלך ולא... או אלא אם כן אתה עומד מאחורי המנורה. יש מקומות שיש לך מקום, או שהמנורה לא צמודה לקיר, אז יש לך מקום להיכנס. נורא זו. אני זוכר שתמיד אצלנו בישיבה היה עם זה שאלה, ולמה? זה באמת בבית המדרש הגדול, כשהיה כזה נישה שכן יכל לעמוד מישהו. כן, כן. תמיד זה הולך לפי הצד של המדליק. כן. לא לצד הרועים, אלא לצד המדליק. נכון. מה? כן, אז אם זה על הקיר,
אז זה גם וגם. אבל אם... שמים את זה גם קרוב לארון הקודש, ככה אתה מדליק ימי, לכן עומדים אחורנית, כדי שזה יהיה ימין קרוב לארון הקודש גם. אתה רוצה להרביע גם את זה. אתה חנוכיות בצד ימין שלו, בגלל זה בפינה, לא שמים להם. בוא נסתכל, נגיד שזה המזרח הקיר שלנו עכשיו שאני עומד. ארון הקודש הוא שם. נכון. אני כאן זה הדרום, נכון? נכון. ואני עומד מאחורי זה, אז אני מדליק מקרון הקודש בצד ימין שלי של המדליק. אם אני מת פה, אז יצא שזה... כל הקהל יראה להם שזה צד שמאל. אתה רואה, מה זה יראה להם צד שמאל. ואם אני נמצא, מדליק מפה, אז אני צריך להדליק... אז יראה עם צד ימין, אבל אני מתרחק מארון הקודש. האמת היא שאני לא יודע מאיפה באו כל המנהגים האלה. הלכה כתוב שצריך לפנות לצד ימין, זה ברור. עכשיו גם זה יש מחלוקת, מה נקרא ימין? אם אתה מדליק את הנורה תמיד מכאן, ימין, הקצה. עכשיו אתה הולך, מדליק את השני, זה כבר נר הידור, ואתה... אז כדאי לך לכאורה להזיז את ה... אם היום שזה כוסיות, תזיז את הכוסית ותכניס תמיד חדשה. תמיד את הראשון, יש אומרים שמצוא להדליק את הראשון תמיד, כי זה היה נרי קו. אבל לא עושים ככה. תלוי, כל אחד עושה. אני כן מזיז אותם, מה אכפת לי. אני מזיז, אני לא מתאים מה הרבה. את הכוסית הראשונה שהדלקתי בה, אני שם אותה לשני. את החדש אני שם שם. בסדר. אני שם להרוויח גם את זה, שאני מדליק גם בקבוע. יש כל כך הרבה שיטות. זה מה שאמרתי לכם, שחנוכה, אם אתה רוצה ללכת לפי כל השיטות, לא תסתדר. ואינני יודע למה כל כך הרבה בלבול יש לי בראש בחנוכה. כל כך הרבה דברים שלא מסודרים אצלי בראש, לא מאורגן אצלי כהלכה. לדוגמה, איפה להדליק? יש שם אומרים שצריך להיות הכי קרוב לדלת, זה העיקר. יש שם אומרים שצריך להיות הכי חשוב זה שאם תלך משמאל לימין, זה הכי חשוב. לא, תמיד אתה מדליק את הנר החדש, לא תסתכל, הנה הדלת, כן? תראה, בוא נראה, נסתכל על זה, והנה הדלת, לפנינו. אני נכנס פה, זה ימין, כאן יש מזוזה, נכון? אני שם את המנורה מצד שמאל. עכשיו, איפה אני שם אותה? אם אני שם אותה בתוך הדלת, היום הדלתות האלה הן כבר לא רחבות. פעם, הקירות היו עבים כי לא היה צמנט, היו עושים את זה מבוץ, אז היה צריך להיות קירות מאוד עבים. אז יכולת להכניס את החנוכיה ככה, בתוך ה... בתוך החלל של ה... להכניס פה בחלל קשה, כי אתה אומר, גם אם אתה יכול להכניס שם בחלל, זה גם טוב. אבל כמובן, אם הדלת קצת רחבה, אתה יכול להכניס בתוך החלל. בדרך כלל, איך אנחנו מדליקים? שים לב, איך הרחוב מדליק? צמוד לקיר מבחוץ של הדלת, לא בתוך חלל הדלת. אז איזה כיוון אתה צריך להדליק? יש אומרים שהכי חשוב זה הדלת, זה הצד של הדלת. אז זה יוצא שזה אתה נכנס לשמאל. אז אתה מתחיל בצד השמאלי, מדליק אותו, ומוחרת אתה הולך דרך חדש, יותר ימינה, ומהימין אתה לא יכול ללכת לשמאל, אתה צריך לזה ללכת מהבעיה, אז תמיד אתה הולך מהישן לחדש. אחרים אומרים לא, צריך להדליק את החדש יותר. כי הנס, אתה רוצה להדגיש שהנס גדל. זה מה שאומר לכם פה. חסר לנו מה שהשולחן ערוך עשה. עכשיו תדעו להעריך קצת יותר את השולחן ערוך. מה השולחן ערוך עשה? השולחן ערוך ראה ים של דעות. קבע, חתך. מה זה פוסק? מה פירוש המילה פוסק? חותך. יש כל כך הרבה דעות, חותכים מה הדעות העיקריות וגמרנו. מה העיקר? עכשיו בחנוכה נהיה לנו בלבול גדול, כי יש כל כך הרבה שיטות, אין מי שיפסוק. כי זה כבר אחרי המשנה ברורה. המשנה ברורה עשה לנו קצת סדר, כי אין מה שעשה בית יוסף, עשה לנו סדר. אבל עכשיו נוספו כל כך הרבה שאלות חדשות שאין לנו מי שיכריע. אז יכול לאדם אולי, מישהו אמר לי בשם החזון איש, זה דבר מעניין, אם זה נכון אז כדאי לזכור את זה, הוא אמר. כלומר, עכשיו אתה צריך את הפוסק.
אתה צריך לקראת את זה, והקדוש ברוך הוא נותן לך את הזכות הזאת. כשאין לך אפשרות, יש כל כך הרבה דעות ואין לך אפשרות להחליט, אבל בגמרא כתוב ככה, בדאורייתא הלך אחר מחמיר, בדרבנן לך אחר מקל. אז מותר לך בדקן, כשהדלקת נר חנוכה, כל הפרטים האלה הם רק דרבנן, אין כאן שום עניין דאורייתא. אז אתה מחליט, אתה לוקח את הסוגיה, לומד אותה, מה שנראה לך נכון, את זה אתה עושה. זה שומר פנחס. בשם החזון איש. שמה שנראה נכון? אתה במקום כמו אצלנו בחנוכה, אתה לוקח את הסוגיות, לומד אותן ומחליט מה שאתה מחליט, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. שאתה צריך להיות הפוסק של עצמך. במקרים כגון של חנוכה שלנו היום, כמו שראינו כל כך הרבה שאלות, שלא נפסקו, יש... אחרי שראינו את דיר שהוא, זה עשה לנו בלגן גדול, כי דיר שהוא מביא את כל הזה, כל כך הרבה דעות בלי... בלי הכרח. טוב, אני באמת רוצה לראות את הנושא הזה של בנים אם יתחילו לברך, ובאמת נדבר על זה קודם, של הציון, שהם מביאים בערך את הגרוב. בתף ריש, עין וו. אתה רוצה ללמוד את זה עכשיו? כן, אני רוצה לראות את זה, זה מאוד מעניין אותי. איך להדליק? רגע, והשמש, בוא נעשה חשבון. השמש לא מעניין. למה לא מעניין? לא מעניין בכלל, איפה שתשים אותו הוא טוב, זה כלום. השמש אין לו שום משמעות. יש לנו קיאות. שום משמעות, אתה חוזר שתסדר את זה שאתה רוצה. ומה השמש טוב? השמש טוב לזכור שצריך לא להשתמש בנרות, זהו. היום החשמל משתמש, מי משתמש בנרות? גם זה צריך לקחת בחשבון, שהיום השמש הוא בסך הכל אין לו משמעות. ופעם היה לו יותר משמעות. בוודאי, השתמשו בנרות. נרות היה האור של הבית, אז האור של החנוכיה גם כן היה יכול להשתמש בו כאור של הבית. מי היה משתמש באור של נרות? אתה צריך אור, אתה מדליק את החשמל, נכון? איפה זה בא לידי ביטוי שאתה תלך להשתמש בנרות? רב, בסעיף A, בצעיף ריש, אז מה זה רלוונטי לגבי שמיים? בוא ניקח מההתחלה, למה אתה צריך סעיף A? כן, זה בדיוק A, נו. יתחיל להדליק... נכון, אני לא חושב שעשה ניסים לזה. יתחיל להדליק בנר בליל ראשון, בנר היותר ימני. כן, למה? ובליל שני שיוסיף נר אחד סמוך לו, יתחיל לברך על הנוסף, שהוא השמאלי, כדי לפנות לימין. זה השולחן ערוך. השולחן ערוך אומר... על משמאל לימי, זה עיקר. מה? כמו שכותבים באנגלית. הוא אומר כמו שכותבים באנגלית. הולכים משמאל לימין. כן. וכן בליל שלישי שיוסיף עוד אחד סמוך לשתי נרות ראשונים, אפילו בנוסף. ובואי יתחיל לברכה. ואחר יתחיל לימין. זה בדיוק הפוך מה שאחרים אומרים. אחרים אומרים שיותר טוב להדליק, אז אני עושה ככה, זה גם נוסף וגם חדש. זאת אומרת, אני שם אותו בנוסף, אבל את הבקבוק הישן. אתה כוסית הישנה. תראה, תראה, זה קודם, אז למה הלכה עם שמאל ימין? שוב? כדי ללכת לימין. יש עניין תמיד ללכת לימין. הימין יותר חשוב? יותר חשוב. אז הנר החדש יותר חשוב מה... לא, זו השאלה אם הנר החדש חשוב או בגלל שזה הולך משמאל לימין. אבל פה כתוב בסוף. זו השאלה פה. מה הכוונה שהולכים משמאל ימין? מה, רק ללכת משמאל ימין זה חשוב כן. ככה כתוב, כי כל פינות שאתה פונה אלה לימין. הימין זה חסד. אנחנו מחפשים את החסד של הקדוש ברוך הוא, לא את הדין. שמאל זה דין. ובדיוק בסוף הסעיף, נמצא שתמיד במערך על הנוסף, שהוא מורה על הנס, שאנחנו תוסיף את הימין. בסדר, אבל... סלח, אתה שם... אתה לקח את הכוסית, אתה בכל זאת, זה מתחיל מהשלישי. כן, בוודאי. למה כותבים בעברית מימין ושמאל? אולי צריכים לשנות את זה. לא. כיוון שהתחלת בימין, אז אין לך ברירה, אתה מוכרח להיות לשמאל. לא, אתה חושב שיהיה כמו באנגלית. כל הדרכים עובדות בימין. לא, כיוון ששם אתה הולך, אנגלית אתה מתחיל בשמאל, זה לא טוב. אבל מובילות, לא עושה מובילות, אני נמצא בשמאל, לא, בגלל שברגע שאתה מתחיל בשמאל, אז פנית אל השמאל. האנגלית זה שמאל. אתה פודה שהמילה הראשונה מתחילה בשמאל. לכן זה לא טוב. כשאני יושב מול הדף, אז אני פונה לשמאל, במקום לפנות לימין. נכון, לא, זה בסדר. כן, נכון. זה
ולא? המילה הראשונה זה השמאל של הדף, זה משהו. זה לא טוב, לכן אתה מתחיל עם השמאל. פה אתה מתחיל בימין. נכון, נכון. בעברית אתה מתחיל בימין. השפות השמיות מתחילות בימין. גם הערבית מתחיל בימין. ומה עוד? ערבית, פרסית אני חושב אולי גם מאותי יותר, אני חושב שגם כן ימין. ואיך היה? כי זה בערבית. ערבית. ואיך היה מתחיל, איך אומרים, מה שאיג'יפשנס והבדלים? לא יודע, אני לא מכיר. אני חושב שגם היה ימין, אני חושב. אני לא יודע אם האיג'יפשנס, אני חושב שהסיריאן, היה עם מסתום מימין, כזה היה שזה שמי. אסיריאן מה? היגרוליפים, היגרוליפים. שמאל. בכתב היתדות אני חושב שהיה מימין. לא יודע מה היה, כאילו, לא יודע. אומר המשנה ברורה, למטה, סעיף ט, סעיף קטן ט, בנר היותר ימיני יתחיל בברית הנוסף, ואין חילוק בין שמניח מימין הפתח ובין שמניח משמאל הפתח, תמיד תתחיל אומר על זה. ויש אומרים, אם מונח בימין הפתח, אז זה להתחיל תמיד בנר הימני שהוא סמוך לפתח והולך בימין לשמאל. כמו בעברית, ואם מניח על ירוד משמאל הפתח, צריך להגיד תמיד כדי לנסות לפתח והולך ומדיק משמאל לימין. אז הוא אומר ככה. מה הטוב אם יכול לכולם בתוך על הפתח, אז זה הכי טוב. אז אני רוצה לסגור. עכשיו, תפיר. עכשיו, שמאל, אדם שמאלי. מה ידע? מה איתו? אדם... אתה רואה מה שכתוב 19, צד ימין תמיד נמדד למדליק, לא ביחס הרואים. מישהו יתר, גם צריך לראות לשער ימין כבני אדם, ולא הימין שלו. אני רוצה להציב למשל למטה, י' ד', אני רוצה להבין אותו. אז בגלל זה... הוא אומר להדליק את הנר העיקרי. ויניח עיקר המצווה ויברך על הרשות. איך זה? זה שואל, זה בפנייה. איך אתה אומר שמדליק את הנר החדש? הנר החדש זה רק הידור. לכן אני מזיז את הכסית קדימה. אני רוצה להרוויח את שני הדברים. אני אומר גם על אותו נר שהדלקתי פעם ראשונה, אני מדליק בו עוד הפעם. וגם הוא חדש, שם אותו בצד ההוא. זאת אומרת שהראשון יהיה תמיד חדש. הראשון תמיד אני מזיז אותו קדימה. הראשון תמיד יישאר חדש. ככה אני עושה. רציתי להרוויח את שני הדברים האלה. גם לפנות מהחדש לימין, גם כמו שכונו אנחנו לפנות משמאל לימין, וגם החדש, וגם הישן. זה רציתי... אני מבטא לי כאן המצוות. אלא יותר שיתחיל בנר הסמוך לפתח, אני מדליק בין כך בחלון, אז זה כל החשוב, לי אין לי פתח. לי אין את הבעיה של הפתח, כי אני מדליק בחלון. עכשיו, אני אמרתי על הרעיון של הרע... רגע. אני רוצה להרוויח... שלושה דברים הרווחתי. הרווחתי שהנר... הרווחתי את הנר הראשוני. וגם הוא שמתי אותו בצורה של חדש, שם אותו תמיד מתקדם לכיוון החדש, וגם משמאל לימין. גם משמאל לימין. אז יוצא שהנר הראשון שהגעתם אולי הראשון, הוא יהיה ראשון תמיד בכל חנוכה? זה מה שאני עושה, כן, ככה אני מזיז אותו. כן, זה רעיון. מה, ומי שקונה מוכן, אז אולי יכול לעשות את זה, סייר בסדר. מה זה מוכן? המון אנשים קונים את המוכנים, שרק מוצאים את הפקק ושמים. השאלה, בגלל שזה שמן מוקשה, זה דווקא קצת הפסידו. כן, לא, אבל יש גם לא שמן, זה שמן נוזלי. בשמן מוקשה הפסידו, כי זה כבר לא כך דומה למנורה. אבל זה נמס. ברגע שאנחנו היום מחפשים להיות דומה למנורה, אותו דבר שמן ערבי לא להשתמש, שמן לא מזוקק. למה טוב ונכון, אם יכול לסדר כולם בתור הגן, ולא יכבד את זה. למה? בגלל זה מישהו שמאלי נחשב כמו פגום? לא, חלילה.
לא, זה לא נקרא פגום. למה שיהיה פגום? לא יכול להיות כהן גדול, נכון, כהן. זה בעיה, בגלל שלא דומה לכולם, צריך כהן להיות לא חריג. זה לא בגלל מום, זה לא שווה בזורו של ארון. אתה יודע, יש חלק אחד מהמוח שאחראי... זה מתחלף. כן, אבל יש... אצל השמאלי המוח פתור בצורה אחרת. הצד שמאל של המוח משפיע על הצד ימין של הגוף. אבל עכשיו יש חלק מהגוף, חלק שהמוח שיותר כמו creative, ויש חלק שיותר logical. אני לא מכיר את המספיק את המוח שנדבר על זה, אבל אני יודע שיש הבדל ב... אצל השמאלי, זה במבנה של המוח שונה. הפתיחות שלו, טוב. יש חלק אחד יותר... אבל זה לא נוגע לנו להלכה, ההלכה זה לא חשוב. הלכה כאן אנחנו אומרים, זה מה שהוא אומר פה, אפילו השמאלי, השמאלי. מישהו יותר יעד, כתב קניאבסקי, לפנות לימין כשאר בני אדם. רגע, רק עולה תחילת 19, הדילג בבו. בצד ימין אמור כאן, דאטו ביסן קרליץ, זה מה שאמרתי לך. שנודד ביחס למדליק, זה מה שאמרתי לך, לא חידש לי, זה לא חידש לי, זה מה שאני אמרתי. גם היתר הולך לפי זה. דין זה לפנות ימין גם לא לגבי לתורה, למי שכתב בשביל נורו. לעלות צריך ימין. הם הולכים לבימה, הכל מצד ימין. תסתכל 21, מה שאתה רצית. פישר, תסתכל, תשמע מה שיקרא לך עכשיו. 21. תקרא לו את 21, מה שהוא שאל. ראיה לכך שיש לפנות מימין לשמאל. כתב הלבוש, ממה שלקון לשון הקודש נכתבת מימין לשמאל. אתה שומע? לא לכנם תוקר נכתב באופן זה. אולם ראיה הוא רבא כתב בשם המשה יום טוב, שאף על פי שכתיבת המילה והשורה היא משמאל לימין. משמאל לימין. מה בראש? אתה מתחיל בשמאל. מכל מקום אותיות עצמו נכתבות משמאל לימין? ימין לשמאל, אז אותיות עצמו נכתבות משמאל לימין. כן, זה בכלל לא דומה. על כל פנים, הם מתעסקים בנושא הזה. מבחינה קבלית הם מחפשים פה את המשמעות. כן. לא, אתה מתחיל את א', כשאתה כותב א', אתה כותב מתחיל בצד שמאל של א', ולא מתחיל מימין של א', לשמאל, אלא אתה הפוך. אתה כותב, זה מה שאתם רוצים להגיד, לא. לא בכתב, בזה. אתה לא כותב, אתה לא סופר. לא תשאל את הסופרים. ומה עם זין אתה מתחיל בצד ימין? לא. לא. לא מדובר, מדובר על כתב. סופר. לא, סופר. לא מדובר על... מה שאתה כותב. כן, כמו מתחיל פה, וזה נכון. א', אני מתחיל ככה, וב' אני גם מתחיל משמאל, וג' אני גם מתחיל וד' אני גם... נכון, כל האותיות אני מתחיל משמאל. שמאל האותי, אות. משמאל לימי. נכון. טעות עצמה. מה? כן, ריש. אבל מישהו שרוצה לספור מספרים, איך שהרומנים היו מספרים פעם, זה צריכים, זה הולך משמאל בין. אולי יודע, זה כבר... Roman numerals. אתה יכול ללכת, אתה רואה שבצבא גם כן זה הולך, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, הכל זה שמאל. זה הגויים. טוב, עכשיו זה ברור לי מה הרב היה לצבא. עכשיו לגבי רב דקה... זה לקוח מהגויים, השמאל. אתה רואה שהגויים מתחיל שמאל, שמאל ימין שמאל. כן, אני רואה מסעתים, left, right, left, כן. זה, עושים את השיר מתי שהם הולכים ב... אז היהודים צריכים לעשות כל הפוך, לעשות את ה... היה טוב לעשות הפוך. אבל לדעת, מה זה מלמד אותך שעניין של מלחמה זה לא
זה לא העניין שלנו, אנחנו לא אוהבים את זה. אנחנו רוצים את השלום, לא את המלחמות. הגוי זה דינים, לכן עכשיו זה ושמאל זה דין. טוב, מסודר לך עכשיו איך מדליקים, קדימה. כן, עכשיו מסודר לך איך מדליקים. נקרא את י' א' קצת. למה הסתפקתי שנה שעברה? רק בגלל מה שהרב אומר, כי היינו בבית מדרש הגדול, ו... מה? היינו בבית מדרש הגדול, אז זה שנדליק הוא באמת, זה היה ממש גדול, ולא שימו את זה בפינה, שמו את זה קדימה, ולכן זה שנדליק, היי כולם רואים שזה שמאל, לא משנה. לא משנה. ועד הרבה, הם רוצים להרוויח שזה ליד ארון הקודש, הם טוענים שצריך להביא לכיוון ארון הקודש. לכן מזיזים את המנורה, כדי שהוא ייכנס מאחורנית. אבל אל תעשה מזה עניין. זה הכל הידורים, הידורי הידורים יותר נכון, אפילו לא הידור. הידורי הידורים כל הדברים הללו. לא לעשות מזה עסק. כשאתה יכול לסדר, תסדר כמו שצריך. הוא הדין שמדליק בחלון חלל הפתח בין הכנסת, בלילה ראשון ידיעו תחילה בין הר יותר ימני, בלילה השני יותר שמאלי, וכן בלילה שני ידליק הנר הנוסף, רק הפנה לצד ימין. כל זה ירחיק את עצמו לצד שמאל זה הדלקה, גם זה חשוב, לעמוד בכיוון שמאל המנורה, כדי שלא יפנה לשמאל, אלא יפנה מהמקום שלו לימין. ירחיק את עצמו לצד שמאל בית הדלקה, כדי שיפגע בו תחילה, ולא יצטרך לבוא על המצוות. לדעת, יש אמרים גם מברך תמיד על נר ראשון, שהוא עיקר המצווה, ונראה שמידה זה... אתה רואה מה שאומר? את הנר הראשון לצד שמאל, יכול יום יוסיף לצד ימין. לכן אני רוצה להרוויח את שני הדברים. אלה שאומרים שצריך להדליק את הנר העיקרי, אז הוא צריך להעמיד את זה הפוך, הוא מעמיד את זה בצד הכי שמאלי והוא כל פעם רגע, העמיד את זה בצד הכי שמאלי בדרך כלל רגע יש לנו דת הישו ממנהל, בואו נראה מה זה ישו ממנהל. יש אומרים, כן, יודע לנו. יש אומרים שאם מנהל בימין הפתח צריך להתחיל תמיד בנר הימני שהוא סמור לפתח, אז צריך מימין לשמאל. אם מניח הנרות בשמאל לפתח, צריך להדליק גם כן תמיד תחילה הנר הסמוך לפתח, והולך להדליק משמאל לימין. זה אם אני אומר שצריך לסמוך לפתח תמיד. הוא כותב פה בשער ציון בכף א', ועל כן, לפי המואר לילה בסימנת האחר, שצריך לסדר הנרות ומתכנסת ממזרח למערב, ‫ממי לדעת השעון צריך השץ לעמוד, ‫אחורה, בראשי הציון כפה. ‫-זה אחורה, זה בסדר, ‫אם אני אחורה זה מצוין, ‫זה מה שאמרתי לך. ‫כשאתה עומד מאחורי המנורה, ‫זה בדיוק מה שמסתדר. ‫עכשיו אני נזכר מה שהיה. ‫אני, הבחורים נוסעים הביתה. ‫כן. ‫ואני נשאר, אני בא בבוקר, ‫ויש לנו תפילה של השכונה. ‫אז אני שנה שעברה הגעתי, ‫ואני לא הבנתי מה הולך פה, ‫למה בצד שמאל הכול נמצא? ‫בגלל שכרקע אתה... ‫בגלל שאני לא ידעת שאתה צריך להיות מאחורי המנורה. ‫אני לא הייתי נמצא כשהבחורים ‫הדליקו אחרי צהריים כל יום, ‫והם בבוקר, בישיבה, ‫הם מקבלים להדליק את זה גם בבוקר. ‫נכון. ‫אז אמרו לי, תדליק, תסדר עוד נר, תדליק, ‫כולם קראו לי. ‫-כן, זה מדליקים בלי ברכה, ‫כי זה, רב עובדיה אומר, זה זכר. הוא מביא פוסקים שאומרים זה זכר לשיטת הרמב״ם. הרמב״ם סובר שהיו מדליקים גם בבוקר את הנרות בבית המקדש. רש"י לומד... כן, הספרדים הערבים, בכוונת מדליקים בבוקר גם. לא רק הספרדים, גם ירושלמים.
לא את הכנסת שלי. אני כנסת, אני כנסת, כל אוקיי, בסדר. בישיבות גם אני זוכר, תמיד זה היה. הבנתי עכשיו, בשביל זה זה לא הסתדר בראש, עכשיו זה מסודר לי, אבל אני מביא את זה פה, בקיצר, מצוין. אז... עכשיו... מתנה הראשון ימין בצד שמאל, מתחיל מצד שמאל, והוא הולך תמיד לצד ימין, לכיוון החדש. בסדר, הוא אומר, תמיד את הנר ראשון בצד שמאל, תדליק אותו ראשון, ואתה עובר משמאל לימין. גם פה יש לך משמאל לימין. רק מה? הפוך. השולחן ערוך אומר, את הנר החדש תדליק ראשון. השיטה השנייה אומרת, הפוך, את הנר העיקרי תדליק ראשון. אולי אני נעבור לנושא אחרי הראשון. אנחנו כבר גמרנו היום את השיעור. עד רבה לשעה, עד רבה לשעה. צריך לדייק את ה-6, מתחילים את השיעור. והרב נותן את השיעור כל יום בשבוע? יום ראשון עד חמישי? אין יום ש... לא, אני מאחר יום אחד, יש את השיעור של 4, אני נותן פעם אחת בשבוע ב-5 במקום 4. אה, ואיזה יום? יום רביעי השבוע. זה כל יום רביעי? לא יודע, השבוע זה יום רביעי. לפסטין, נכון? כן. יום רביעי אחרי זה, אם אתם באים בזמן, אז מתחילים הלכות, והשיחה אחר כך. אם אתם לא באים, אז אני מדבר למכשיר. אתם מאחרים, אז אני מתחיל להגיד את השיחה קודם, כדי שהלכות יישאר לנו ללמוד את ההלכות אחר כך. אני יכול ללכת לבסטין, לראות מה קורה שם? זה בטוח לקהל? אז אני גר שם, וזה בערך אבי, נכון? אז בסדר, זה גם סודר. אבל אתה רואה כמה שיטות יש, עוד לא גמרנו. הדלת, העיקר, שמאל לימין או חדש? לא, אני חושב שמה שהרב עושה זה טוב, זה מקל על העסק. אני מרוויח כמה דעות. כן, זה שתמיד כל יום אני אגיד, זאת אומרת, העיקרי כביכול,